לאן אנחנו הולכים עכשיו? לבום. בום, אנחנו נוסעים לבום. טוב. תראה לי מה אתה לוקח. את כל הדברים האלה. איפה השקיות? אתה יכול לשים פה, לספור 10, לשים בתוך זה. מה יש פה איתי? כל מה שיש. יש? יש. שבע, שמונה. עוד אחד. זה מגניב. אין לי מושג. אני רוצה. מה זה הכתום הזה שם? זה? שים את זה. זה רולה? כן, רולה. נעשה את זה עם גליל. כן, אבל זה יותר זה עם הרולה. יאללה, בוא נחזור. אתה אוהב אותך? יאללה. עכשיו אנחנו בצד צועים. עדן. מצד. אתה עושה את זה? לא, לא להדביק. זה לא סטיב? כן, זה סטיב. זה אפשר להדביק, זה מגנה. הנה הכדורים פה. אני לא יודע אם יש כדורסל, אבל אין פה בפנים. או, המצלמה הזאת היא טובה. כדור ארבע. זה כדור טוב, רגע. עכשיו, מפה... אנחנו הולכים לשם, במקדונלדס. סבבה? יאללה, כדור איתנו. ועולים את המדרגות. זה טוב, תן לי להרגיש. יאללה, אז מה, נלך למגרש עכשיו או למקסטוק ולמקדונלדס? יאללה, רעב, אז אני מזמין. אז יוכל לגרום. טוב, רעב, אני מוציא בורנטה. תנדלו בלחיים. הנה הבוקר שלי. והנה אל מהפכאים ממש. אמרו, אנחנו בדרך למקסטוק. עכשיו נכנס למקסטוק. פה יש כזה גדול. אתה רוצה גם לשתות? עכשיו תראה מה עושים, הולכים מפה ישר, ואז ימינה, ואז ימינה, ואז מגיעים לצעצועים. זה ספוג אבל, זה אנג'ל תאכל את זה מהר. בוא איתי ילד. נעל איתה, אבא זה שם. בא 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 בא. הנה זה פאזלים. חייב את זה, חייב. נצלם. טוב, עכשיו אנחנו בחיפה. תראו, תראה, זה נקרא בניין הטיל, למרות שזה בכלל מפרס. עכשיו הולכים לכיוון הרכבת התחתית. הנה הרכבת, שמה. זה התחנה האחרונה שלנו. טוב, בואו נעשה ככה. אתה מרגיש את הרוח? הנה היא באה.
לגריפה. טוב, מפה נראה לי שאנחנו נראה אם יש פה גולף, ניאון גולף, שזה גולף שלנו. עדן, יאללה. וואו, וואו. גם לא ראינו. וואו. תסתכלו איך הוא יחתיק, זה כזה קרוב. עוד פעם, והצלחת, גם בשניים. הנה כדור, הנה כדור, הנה כדור, הנה כדור, זה מה שקרה לי, יש לך אותו. שתי מכות. Great birdie. עכשיו עדן, אני כותב עכשיו שתיים, ועדן ב-4. אתה מסכם את היום כיף, איך היה? היה כיף ביום כיף? הגענו לתחנה האחרון והולכים לאור. מאיפה אתה יו? צא לוודא שאתם לא מעופפים. סיימנו את היום כאבי גרנו.